מדברים זה עם זה. ביאליק כתב בספיח, באמת אמרו, אין אדם רואה ומשיג אלא פעם אחת בילדותו. המראות הראשונים, בעודם בבתוליהם, כיום צאתם מתחת יד היוצר, הם גופי דברים, עיקר תמציתם, ואלה שלאחריהם, אך מהדורותיהם השניות והפגומות הן. ואחרי 100 שנים, משוררת יהודיה אמריקאית, לואיס גלוק, כתבה בשיר משלה, We look at the world once in childhood. The rest is memory. סירינגס הייתה נימפה, והיא ברחה מפן שחשק בה, וכשלא הצליחה להימלט מפניו, קפצה לביצה והפכה לגומה. פן רץ אחריה וחיפש אותה בין הגומה. לשם כך הוא חתך את ענפי הגומה, וכך גם הרג אותה. בצערו הכין מן הקנים חליל, הוא חליל פן. דביסי, קלוד דביסי, 150 שנים אחרי פיליפ עמנואל באך, כתב את היצירה הבאה החשובה לחליל סולו, סירינגס. תומר בבקשה. רגע, אנחנו צריכים להוריד את הלוץ, להסיר את הלוץ. עכשיו